אלפי שנים חגגו יהודים את חג הפסח תחת הכותרת מעבדות לחירות. ממשלה רעה מנסה לכפות עלינו לחגוג בסימן מחירות לעבדות. לא נסכים, נמחה, נפגין, נתנגד, וגם השנה נחגוג כמו שחגגו יהודים בכל העיתות, רעות כטובות, מעבדות לחירות. שלום, שלום לאחיי האנרכיסטים, הטרוריסטים, השמאלנים, הבוגדים, הפריבילגים והסרבנים, דרי העזאזל, חיידקי מורסות המוגלה. ומי אתם באמת, מובחרי טייסי חיל האוויר ואנשי היחידות המיוחדות במילואים, המגנים עלינו מפני אויבינו, המהנדסים, ההייטקיסטים, המדענים, הרופאים והאחיות, הכלכלנים, השחקנים, המוזיקאים, הסופרים והמשוררים, המורים ועוד רבים וחשובים, מכובדיי כולם. אנו נמצאים בימים אלה תחת הפצצת שטיח, בחוד החנית חוק בחירת השופטים, שבאם יעבור ישאיר אותנו כולם, מיעוטים כרוב, נשים כגברים, שחורים כלבנים, אשכנזים כמזרחים, דתיים כחילוניים, יהודים כערבים, חסרי כל הגנה כנגד רצונות השלטון להדק את חגורתו עלינו. השופטים יהיו השלטון עצמו, אך זה לא החוק היחיד הרע. החוקים המתבשלים, עליהם אנו יודעים, ובמיוחד על הרבים שעליהם איננו יודעים, אך שברור שבו יבואו, מכסים את כל תחומי חיינו. לא יהיה קץ לשיטפון הזה. אל תטעו, אל תרפו לרגע. הם יפגעו בזכויות נשים ומיעוטים. בחופש הדת ובחופש החילוניות, בתעשייה, בתרבות, בתקשורת, בחינוך, בהשכלה הגבוהה, במדע ובטכנולוגיה, ובקשרים הבינלאומיים. וביחד איתם גם בכלכלה ובביטחון, שבלעדיהם אין לנו קיום. המדינה תשנה פניה ללא הכר, ובהיעדר שופטי צדק לא יהיה ממי לבקש סעד, לא יישאר שריד וזכר לחזון המייסדים. בושה! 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 אנו